מטאפילדס בשופיפיי. אחד הדברים הכי חשובים שכל בונה אתרים צריך להכיר זה מטאפילדס. מה זה מטאפילדס? מטאפילדס זה בעצם האפשרות להכניס תוכן שהוא דינמי, משתנה, לא סטטי, למוצרים, דפים, קולקציות או כל דבר שרק תרצו. בואו ניתן דוגמה קלאסית. יש לנו לקוח או לקוחה שרוצים שלכל מוצר יהיה עוד איזשהו טאב בנפרד שנפתח שמספר איך הבגד יושב על בעצם דוגמן או דוגמנית, מה הוא לובש, איזה מידה או כל דבר כזה או אחר. בואו נראה דוגמה בשוגר. אפשר להיכנס לאיזשהו מכנס ולראות שבעצם יש לנו פה מידות, ואפשר לראות שהדוגמן לובש משהו ספציפי ואיזה מידות וכל מיני דברים. עכשיו, אפשרות ראשונה, כי עוד פעם אני מזכיר, זה לא כחלק מהסקשן פה, זה לא כחלק ממה שיש לנו בעצם בתור הדיסקריפשן. אני אתן רגע דוגמה עם אתר דמה. אם עכשיו אני מגיע ליצור מוצר, שמתי פה את התיאור, שמתי פה את השם, אבל רגע, אם אני רוצה שהמידות יהיה בנפרד ויפתח בנפרד, איפה אני שם אותו? עכשיו, זה מאוד מאוד קל לבוא ובעצם בתוך דף המוצר ליצור עוד סקשן. עם זה אין לנו בעיה. להיכנס לדף המוצר, ליצור סקשן, אנחנו יודעים איך עושים את זה. אבל רגע, הסקשן הזה הוא דינמי, הוא לא סטטי, הוא לא אותו דבר בכל האתרים. אז מה שאנחנו יכולים לעשות זה באמת להשתמש במטאפילדס. וקחו עוד פעם בחשבון, מה שאמרתי רלוונטי לא רק לדפי מוצר, רלוונטי גם לכל מה שקשור לקטגוריות, לכל מה שקשור לדפים רגילים אם אנחנו צריכים, או בעצם כל דבר שהוא דינמי בכל דף שהוא. אנחנו נלך לדוגמה פה, לאתר הזה, ונגיד פה עוד פעם, זה חנות לסכינים. בוא נגיד שאני רוצה להגיד כמה הסכין חדה, או שאני רוצה להגיד למה היא יכולה לשמש, או שאני רוצה להגיד מאיזה חומרים מורכבת, עץ, פלסטיק, הרכב החומרים. ולשם כך אנחנו נלך לסטינגס בצד שמאל למטה, אני אזיז אותי לפה, ואנחנו נלך לסטינגס ממש ממש כאן. אנחנו הולכים להיכנס לתוך קוסטום דאטה. בעצם אנחנו הולכים להיכנס לתוך האזור של מטאפילדס ומטה אובייקטס. הדבר הזה, כמו שאמרתי, הוא דינמי והוא רלוונטי להמון המון המון דפים. ניתן דוגמה מעולה, בלוג. בוא נגיד ובבלוג יש לנו את הדברים הקלאסיים, עכשיו שאני נכנס לכתוב בלוג. כמו לדוגמה, בוא נגיד, מי כתב אותו, באיזה תאריך, מה התוכן של הבלוג. אבל מה אם לכל בלוג אני רוצה לקשר מוצרים? נגיד ולכל בלוג בא לי שלמטה יהיה 4 מוצרים או 3 מוצרים שקשורים לבלוג הזה. אנחנו יכולים לעשות את זה מכאן. מה אם אנחנו רוצים עכשיו משהו שקשור אולי להזמנות, אולי נגיד לקוסטים אנחנו רוצים להוסיף תאריך לידה או כל מיני דאטה שרלוונטית, אבל שופיפיי לא שמו את האופציה הזאת נקודתית. ולכן יש לנו אפשרויות להוסיף דאטה ספציפית לחלקים ספציפיים באתר. איך עושים את זה? Settings בצד שמאל למטה, והולכים למטאפילד, זה נראה כמו כזה לגו, ואנחנו עכשיו ספציפית עושים את זה לפרודקט. בואו נעשה את זה ביחד, זה ממש ממש פשוט. אנחנו הולכים בעצם להיכנס לדף הזה ולהוסיף definition, להוסיף איזשהו מונח. למונח הזה יש שם, יש איזשהו מפתח כי יש לו תיאור שלא חובה לשים, ויש לו type. אנחנו כרגע לא נשתמש בקטגורי. עוד שנייה ניגע בכל הדברים, כרגע אנחנו עושים את הבסיס. אנחנו הולכים להתחיל עם name. איך יקראו לדבר הזה? בוא נגיד, נקרא לו size, אוקיי? איך נקרא לקי? size מבחינתי זה בסדר, אין פה כמה size שאנחנו צריכים, אין פה כמה size שאנחנו צריכים בעצם להשתמש בהם, ולשם כך באמת אנחנו לא צריכים שיהיה פה יותר מ-size אחד, כלומר זה מפתח ספציפי לזה. מבחינת תיאור, אני יכול לכתוב גם בעברית, תיאור זה בסדר, מידת, נגיד ואני בונה את זה ללקוח, או אפילו לעצמי, או אפילו לצוות, חשוב שיהיה ברור מה זה מידת הסכין, ונגיד אני יכול לכתוב את הגודל שלו, אורך שלו, כל דבר. אז בעצם פה אני יכול לעשות select type, ולהחליט מה זה הדבר הזה. זה, במקרה הזה, single line, זה לא משהו ארוך מדי, לא משהו עכשיו ענק, אבל אני רוצה שנייה שכן נעשה טיפה יותר זום אין, ונראה איזה דברים יש לנו כאן. זה יכול להיות החל מ-URL'ים ועד צבעים. בוא נגיד ואני רוצה, ואני אראה עוד רגע דוגמה ממש טובה לזה, נגיד ואני רוצה שיהיה טאגים, טאג ממש טאג על המוצר שאומר חדש.
אז אני אצטרך שיהיה לי צבע, נגיד וכל פעם הטאג הוא בצבע אחר, אז צבע יהיה אחד הדברים, יהיה רשום צבע הטאג, ואני אעשה עוד מטאפילד נוסף של סינגל ליין, שאני יכול לכתוב מבצע חדש, מבצע זה אוטומטי, אבל חדש, רק נחת, או כל מיני דברים כאלה, אפילו הזמנה בקרוב. כל דבר שאני רוצה, אז בעצם יש לי המון אפשרויות. מספרים, תוכן ארוך, אפילו קוד, אפילו JSON, אני יכול לשים פה JavaScript, אני יכול לשים מספרים עגולים, פרודקט, שזה מה שבעצם אמרתי על הבלוג, אפשר לחבר, אפשר להחליט הגבלה, כמה, מינימום, דברים, החלטות, קבצים, דוגמה אתם רוצים שבתוך מוצר יהיה אולי לחיצה שפותחת איזה קובץ PDF למפרט נוסף, זה אפשרי, הכל אפשרי בשופיפיי. אז בואו רגע נעשה סינגל ליין, ובעצם נוסיף אותו, הנה אתם רואים בעצם את ה-validations, שיש לנו unique value only, או מינימום, או מקסימום, אני יכול לשלוט בכל מה שאני רוצה, כרגע זה לא רלוונטי לי, אני אעשה save. בנוסף, בואו נעשה עוד משהו, רק כי דיברנו עליו, נוסיף צבע, אוקיי? נרשום tag, color, ונרשום פה בעברית שנוח, צבע, הטאג, נוסיף פה בעצם את הצבע על ידי color, ויש לנו גם כן, בואו נוסיף tag text. יפה, הוא אוטומטי ישים לי גם כאן, תוכן הטאג, כמובן שאחרי זה אנחנו יכולים לשים עם הטאג הזה מה שאנחנו רוצים, העניין הוא שהתוכן שאנחנו הולכים לשים הולך להיות מקושר ישירות למוצר. בואו נתחיל עם זה, לא נעשה את זה מורכב מדי, אני רוצה להראות לכם פה כמה דברים, עוד רגע נעשה גם מה שצריך בקוד, אם צריך, בואו נבין. אני אוסיף עוד שתי דברים רק באמת להדגמה, ואתם תשאר תבינו לבד, הדבר הזה הוא באמת דינמי לחלוטין ויש המון דברים שאפשר לעשות איתו, ובדוגמה הזאת אנחנו הולכים לעבור על חלק. בואו נעשה בעצם מולטי ליין, נרשום אפילו תיאור, זה description, זה this, מספיק בשבילי, ובעצם תיאור מגניב, תיאור מלא. למה אני כותב תיאור מלא פה? אני אתן דוגמה. בהמון מקרים, ועוד פעם זה תלוי אם אתה יודע קוד או לא, אבל לא תמיד אפשר להכניס את ה-description לתוך collapsible row. מה זה? זה התפריט הזה שנפתח ונהיה קטן יותר, נגיד פה כזה, שאפשר לעשות את זה, אז לא תמיד אפשר להכניס את תיאור המוצר לשם. אז במקרה שאי אפשר להכניס, אני יכול לכתוב את תיאור המוצר במטאפילד, ובעצם לכתוב אותו שם. אז אולי יהיה לי בחוץ שורה, כזאת עדינה קטנה, שמתאר את המוצר ממש בשתי מילים, ובפנים זה יהיה ממש עכשיו כל הדברים ביחד. אז בואו נצלול לתוך זה ונתחיל. הוספנו את כל הדברים האלה, אנחנו עכשיו הולכים ביחד ויוצרים את המוצר. שימו לב למשהו שלא היה עד עכשיו. נוספו לנו מטה-פילדס. כל מה שהוספנו, כי זה פרודקט, נוסף פה. אם אני אלך לבלוג, אוקיי? בעצם העבירו את הבלוגים עכשיו לקונטנט, כל פעם מזיזים אותם. אם אני אלך לבלוג ואני אצור בלוג חדש, לא יהיה את הדברים האלה. לא. אם אני ארצה שהם יופיעו בבלוג, אני אלך פה, אני אעשה costume meta field, ואני לתוך בלוג יעשה בדיוק אותו דבר, כמו שעשינו, נראה אותו דבר, ויוסיף את זה פה. כנ"ל, אבל אנשים אומרים לי, אוי, ג'וני, עשיתי משהו והוא לא מופיע. אם הוא לא מופיע, צריך לדאוג שהוא בפין. פין שומר עליו בחוץ. בואו נשמור רגע את הדיסקריפשן בפנים, רק לצורך הדוגמה, ואתם תראו שבעצם פרודקט לא מציג את הדיסקריפשן כרגע, אוקיי? אז בעצם אנחנו כן רוצים שיהיה דיסקריפשן, נשמור עליו בפין בצורה מסודרת, הפין הוא גם אוטומטי, אז ככה אם אתם במקרה לא רואים משהו, תבדקו דבר ראשון שהפין רלוונטי. אם יש לנו המון מטאפילדס, לפעמים אנחנו רוצים להסתיר חלק, זה בסדר, כמובן ישירות מהמטאפילדס בתוך הסטינגס. אנחנו ממשיכים לדיסקריפשן, כמובן עשיתי את זה כזה בקיצור, אנחנו נרשום תיאור קצר, לשם כך יש לי פה בחלון השני ChatGPT, לא נסתבך יותר מדי, תכתוב לי תיאור מוצר לסכין, כולל מה הגודל ומה מיוחד בה, תחלק את זה לתיאור קצר, שורה, תיאור ארוך 5 שורות, ותיאור הגודל, כל מה שאתה לא יודע, תמציא. אני ממש מבקש ממנו להמציא, הוא כנראה יבקש ממני עוד פעם, אבל נראה לי שזה בסדר. הוא עושה לי דוגמה לתיאור, ובעצם סכין שף מקצועית, זה התיאור הראשון. אנחנו לא ניכנס יותר מדי לתיאורים כרגע, אנחנו רק נזין את זה. זה התיאור הראשון, description זה מולטי ליין, זה יפתח לי משהו גדול, ולכן אני יכול לשים את כל הטקסט.
עם טקסטים בעברית אני ממליץ לכתוב בנפרד, להדביק פה, לא ביחד, זה מאוד מאוד חשוב, כדי לא ליצור איזשהו מצב שאנחנו כותבים שם והכל נשבר, זה אחרי זה לא נראה טוב. גודל, אנחנו פשוט ניקח את הגודל ישירות מכאן, ונכניס את זה בתוך סייז, ממש אני מעתיק ומדביק, די פשוט. טאג ו-color. אנחנו נרשום איזשהו טאג, לדוגמה, מוצר חם, נזרום עם זה, וניקח color, נבחר מה שאנחנו רוצים, דוגמה אדום כזה, נראה לי יפה, ויש לנו את זה, כל הדברים פה מופיעים. ועכשיו, מאוד חשוב לתת לו גם שם לסכין, נקרא לה סכין שף מקצועית, עכשיו אנחנו נכנסים לפה. יפה, אז אנחנו בעצם עכשיו הולכים לשים בתוך האדיטור את כל מה שעשינו. ניכנס לכאן, בסך הכל פתחתי את האונליין סטור, פשוט עשיתי קליק ימני כדי לא לסגור שמה, ובעצם אנחנו בתוך ה-theme, כרגע זה חנות ריקה, אנחנו ניכנס ונשים ישירות בתוך הפרודקט את האלמנטים שבחרנו. עוד פעם, אין לנו תמונה, אין לנו פרטים, בואו נעשה... מבקש מ-GPT רגע לעשות לנו תמונה, כמובן זה יסתדר ממש בעוד רגע, החנות לא מתורגמת לעברית, חשוב שהדברים האלה יהיו כמה שיותר מסודרים, כמובן לפני שמתחילים, אבל אנחנו כרגע בחנות הדמיה, ואנחנו ניגשים ישר לתוך המטאפילדס. איך אנחנו הולכים לעשות את זה? דבר ראשון, אנחנו צריכים להבין איך דף המוצר בנוי. בדרך כלל תמונה בצד אחד, טקסט בצד שני, ברוב החנויות, כמובן במחשב, בטלפון זה אחד מעל השני, אבל פה אנחנו הולכים בעצם להוסיף אלמנט. לדוגמה, בואו נוסיף איזשהו collapsible row. יש לנו פה שורה מתקפלת שאני יכול לרשום בתוכה בעברית או באנגלית, תיאור מוצר. תיאור מוצר, זה הכותרת. ועכשיו אני רוצה שתשימו לב למטבעות האלה. כן, אלה שראיתם כבר כמה פעמים אבל לא ייחסתי להם חשיבות, הם עכשיו חוזרים או חוזרות ובגדול, וכל המטבעות האלה שנמצאות פה הם בעצם חלק מהמטאפילד. זה הדינמיק סורס. כלומר, גם דרך אגב, התוכן עצמו של השורה הנפתחת הוא גם יכול להתחבר, גם אם עכשיו אני רוצה לחבר אותו לדף או משהו, גם יכול להתחבר, ובעצם כרגע אני יכול ללחוץ כאן, לראות את המטאפילדס, שימו לב, אני צריך ללכת אחורה לפעמים, ולהיכנס לפרודקט מטאפילד, ולבחור את המטאפילדס הרלוונטיים עבורי. במקרה הזה תיאור מוצר, וכרגע לא תאמינו. דרך הדבר הזה, יש לנו פה את כל תיאור המוצר שכתבנו. נכון, טרם יאושר לימין, טרם בעצם עשינו RTL לחנות הזאת, RTL למי שלא יודע, זה בעצם כתיבה מימין לשמאל, יש לזה גם בלוג באתר לומדים שופיפיי, אבל כרגע בעצם מה שאני רוצה להראות לכם זה, תוך כדי אני שומר פה את התמונה, מה שאני רוצה להראות לכם זה בעצם שאפשר לקחת את הטקסט שכתבנו פה למטה, זה שנמצא כאן, ולהכניס אותו ישירות לשם, אוקיי? אני כרגע מוסיף לפה גם כן את התמונה של הסכין, כמובן ש-GPT ג'נרט זה משהו כללי, רק שנוכל לקבל צורה מסודרת, ובסדר גמור, תמונה נשמרת אוטומטי, ונעשה סייב ונקבל צורה כבר לתוך הדבר הזה, ישירות מכאן. הנה תיאור המוצר, הנה האלמנט החשוב שהיינו צריכים, נעשה שכפול, רק שזה יהיה מהר, אפשר גם להוסיף את זה ישירות משם, ונשנה את זה לגודל, או מידות, או מה שאתם רק רוצים, ונחליף את זה פה לסייז. והנה הגודל שלנו. ישירות כאן, ישירות בתוך דף המוצר, דינמי לחלוטין. אם אני רוצה, אני יכול להוסיף סשן שלם שמדבר על הגודל, ממש ככה עם טבלה, ויהיה רשום פה בעצם, לא בדיוק טבלה הזאת, אני עשיתי את זה מהר, אבל להוסיף איזושהי טבלה ולדבר ישירות על זה. אם אני רוצה עכשיו לכתוב 3 נקודות על כל מוצר, נקודות מחירתיות, אני אוסיף פה גודל, סתם דוגמה, ואני אוסיף כאן את הטקסט הדינמי של סייז, אני אוסיף כאן תיאור, והבנו כבר לאיפה זה יכול ללכת, לכותרות, לדברים, לשינויים, הדברים האלה יכולים להיות דינמיים, ובכל סקשן שרק תבחרו. זה עד כדי כך פשוט. אני אוסיף את הנקודה האחרונה, באמת מה שלא עשינו עדיין, שזה הטקסט, הסקשן עם הטקסט, ופה אני רוצה להראות לכם משהו קטן ואחרון, אבל ממש חשוב. הדבר הזה, אני אעשה Ctrl-A, Ctrl-C. בעצם, אני אראה לכם מה עשיתי, העתקתי אותו. הדבר הזה הוא קוד. כן, הדבר הזה הוא קוד. ונגיד ועכשיו אני רוצה לעשות איזשהו סקשן, אפילו עם ChatGPT. נגיד ואני רוצה לבוא לפה, וזה למקצוענים שבינינו, אני רוצה להוסיף איזשהו custom liquid. אני אגיד ל-ChatGPT את הדבר הבא. אוקיי? כמובן אני אשים את הטאגים הרלוונטיים רגע לפני שאני מעתיק, שיהיה לי נוח. אפשר לשכפל את זה סתם כדי שיהיה לנו רגע נוח. בסדר, ניקח את זה, נמחק פה את שניהם, ונשים פה צבע,
כמובן נלך לפרודקט, נשים טקסט ונשים רגע, color, כן, color הוא לא ייתן לי פה, בסדר, זה מספיק לי כאן, ואני אגיד לצ'אט, תכין טאג מרובע עם הטקסט הזה, ואני אדביק בעצם את הדבר שעשיתי, ובנוסף שיהיה בצבע שנמצא במטה פילד הזה, שיהיה מותאם לשופיפיי ליקוויד. כמובן, לא צריכים להיות גאונים, הדברים האלה סופר פשוטים, הקוד הוא עד כדי כך פשוט שה-GPT כבר מבין אותנו ממזמן, יותר מאשר אנחנו מבינים את עצמנו, ואפשר לראות פה בעצם, דרך זה, צבע הטאג, גם נפתח אותו, הוא יפתח את המטאפילד ישירות, אפשר לראות בעצם את ה-Costume Tag Color, אני פשוט מספר למטאפילד מה זה, כדי שהוא יוכל לכתוב את זה כמו שצריך. אז זה בעצם הקוד שאני נותן, עוד פעם זה למקצוענים שבינינו, וכרגע, כמו ששמנו כאן, אפשר למחוק את זה, רגע, את זה או את זה. וכרגע, כמו ששמנו כאן, יש לנו את ה-Custom Liquid שאנחנו יכולים כרגע להכניס ישירות לפה, ולא תאמינו, בצבע אדום, כן? כמובן שזה יכול להיות גם התמונה, כמובן שזה יכול להיות גם בחוץ, כרגע זה רק הדגמה, הדבר הזה הוא דינמי לחלוטין. כן, קוד ש-ChatGPT כתב, עשיתי העתק הדבק, דיברתי איתו בעברית, הנה מה שאמרתי לו שוב, תכין טאג מרובע עם הטקסט הזה, מה שעשיתי, הלכתי באיזשהו מקום, כתבתי את התיאור, או מה שאני רוצה, העתקתי אותו, ושאני מדביק אותו שוב, הוא כאילו כותב לי את זה בקוד. כמובן, אפשר גם ללכת ישירות לפה ולמשוך את זה, אבל זה איזשהו קיצור דרך כזה, מאוד מאוד נחמד, ואז לקחתי, הכנסתי לצ'אט, אמרתי לו, בנוסף שיהיה בצבע הזה, שיהיה מרובע, ושיתאים לשופיפיי ליקוויד. זה הכל, עד כדי כך קל. אני עכשיו כמובן יכול להגיד לו פונטים, להגיד לו כל דבר שאני רוצה, והתאמה אישית זה ChatGPT, הוא יודע מה לעשות, ואני מכניס את זה בתוך הליקוויד. הדבר הזה יכול להיות גם כן על התמונה, גם כן בחוץ, ועשינו כבר דברים כאלה, ודברים יותר מורכבים כאלה, כמו כל מיני טאגים מיוחדים שמופעלים על ידי כל מיני תנאים מיוחדים. אפילו אפשר דרך שופיפיי פלואו לעשות כל מיני דברים מיוחדים. אני אתן הדגמה קטנה והצצה שאני לא רק אדבר באוויר. דרך שופיפיי פלואו לא תמיד מותקן, אבל אפשר בעצם לעשות הדגמה שאם למוצר יש מתחת למלאי מסוים, אז המטאפילד ישתנה, ובעצם ברגע שהוא משתנה הוא יוצר את אז רק 5 נשאר במלאי, כל מיני דברים מיוחדים ופיתוחים שאפשר לעשות עם המטאפילד האלה. זה מטורף, מטורף מטורף. עשינו את זה, אני רוצה להראות לכם שזה דינמי, שלא תחשבו שרשמתי פה מוצר חם או משהו בתוך הקוד, אז הנה אני עכשיו הולך להחליף פה ללא מוצר חם. ג'וני לא כתב בקוד, יופי, ואני אחליף פה לכחול, אנחנו אוהבים כחול, ותראו, לא יודע, מניגודיות תהיה טובה, נעשה אותו כהה יותר, אבל אתם תראו פה בעצם שהטקסט הזה, כמובן, צבע הטקסט עצמו לא נגענו בו, אני מזכיר, שימו לב, אם אני רוצה שיהיה גם צבע טקסט ספציפי, אז אני צריך או להגיד ל-ChatGPT שיכתוב את הטקסט הזה ספציפית ואז הוא קבוע, או לתת צבע לטקסט ספציפי עם מטאפילד. עוד פעם זה למתקדמים, אבל שימו לב, הדברים האלה דינמיים. אני עכשיו אשנה פה, אני אשנה פה. מה קורה שאני עושה מוצר חדש? בואו נעשה ונגלה. אנחנו ניכנס לכאן, אפשר לראות ישירות מהשופיפיי, שעכשיו אני יוצר מוצר חדש, אני יכול להחליט בצורה מאוד מאוד נוחה איך קוראים לו, מה התיאור שלו, מה המפרטים האלה, ואפילו את הטאג אני יכול להחליט באיזה צבע ומה המידה. כמובן, לורם איפסום מה שנקרא, ואני יכול לעשות פרביו, ואתם תראו כרגע את הטאג, זה יהיה בלי תמונה, אבל הנה הטאג בצורה מסודרת, הנה התיאור, הנה הגודל, לא יותר מדי עבודה, והחנויות שיוצאות מזה הן פשוט מדהימות. אני אראה דוגמה לחנות מהממת, אחת היפות, אני מאוד אוהב את החנות של דודו, חנות בינלאומית, 3 מטבעות, עוד פעם 3 מטבעות, שהם בעצם יודעים למכור גם באירופה, גם בארצות הברית וגם בישראל. לא משהו שנפוץ לשופיפיי, במיוחד לא בישראל שאין שופיפיי פיימנטס, את זה אנחנו גם מלמדים ככה בקורס המלא, אבל כן אפשר לראות פה שנכנסים לתוך מוצר, יש המון מטאפילדס, מפרודקט דיטייל שנמצא פה בפנים, ועד סייז, ועד הרכבי בד, איך מנקים אותו.
ועוד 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 ועוד. אפילו יש אתרים כמו ליטלי שאנחנו הוספנו שם סרטון דרך המטאפילד, ושאלות נפוצות דרך המטאפילד, ואלמנטים של תמונה זזה, גיף או טקסטים ישירות דרך המטאפילד, אפילו קרוסלות דרך המטאפילד. זה באמת עולם שלם, ואפשר לעשות עם זה מלא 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 דברים. תתפרו, השמיים עם הגבול, ועד הסרטון הבא, נתראה, שמרו על עצמכם, עד אז.